עבורי לעמוד כאן זה מין סגירת מעגל. ב-2006 לראשונה יזמתי, הפקתי וארגנתי את ערב יום הזיכרון האלטרנטיבי שאתמול היה האירוע שלו. מי שמארגן את זה זה לוחמים לשלום. לאחרונה אני שמח שגם פורום משפחות שכולות הצטרפו בשנתיים שלוש האחרונות. בעבר הייתי חלק מהפורום, אבל עדיין אני שמח שהם עושים את הערב הזו. לי, כמו שאמרתי או לא אמרתי, קוראים בומה ענבר, וממש לא קל לי לעמוד כאן לפניכם בצאת יום הזיכרון ובכניסת יום העצמאות. אין שמחה בליבי. אלה ימים קשים מאוד עבורי, ואני תקוע ימים ולילות עם הזיכרון, הכאב, האובדן והגעגועים לבני יותם, כשנהרג בלבנון כלוחם גולני ב-15.10.95, 3 ימים לפני יום הולדתי. בזמן שירותו במוצב ריחן, שם הלך כאשר על גופתו חולצה של יש גבול, והדבר מתועד. החולצה היום נמצאת אצל אחותו, תליה, שעוסקת בטלוויזיה. כנראה רבים מכם מכירים אותי או שמעו על הפעילות שלי בנושא ההומניטרי. אני פועל כמתנדב פרטי, אני לא שייך לשום ארגון, לאף ארגון. אני בקשרים עם כולם, אבל אני פועל 24/7, 365 יום בנושא ההומניטרי, במיוחד בנושא של עזה, בכל מיני נושאים. בעבר הייתי הרבה בשטחים הכבושים, בעניין של מים, זיתים ועוד ועוד הרבה דברים. יש כפרים שהיו רוצים שאני אפילו יהיה חבר מועצה שם. אז אני לא אדבר על הנושא הזה, אבל אני במחשבתי פשוט לא קשור לכל העניין הזה של יום עצמאות. הייתי חוגג בזמנו באחד המנזרים באבו גוש בזמנו, הייתי מנותק לגמרי מכל עם ישראל. אבל אני במחשבותיי עדיין ביום הזיכרון, אני לא חוגג את יום העצמאות. זה לא רק יום אחד, זה שנים של זיכרון וכאב המלווים אותי, ולכן ברשותכם אקריא לכם את מכתבי ליותם, בני שלי. אבל לפני כן אני אצטט ממש משפט ממה שדוד גרוסמן אמר אתמול, שלמשפט הזה אני הרגשתי מאוד מחובר. קשה לי להפריד את הזיכרון מן הכאב. מכאיב לזכור, מפחיד יותר לשכוח. השכחה היא דבר נוראי. וכמה קל במצב הזה להתמסר לשנאה, לזעם ולרצות לנקום. ואני ממש לא שמה. עכשיו אני אקריא לכם את המכתב שכתבתי והתפרסם בידיעות אחרונות לאחרונה, עם קצת שינויים, עריכה. יותם בני היקר, 23 שנים חלפו מאז נקטפת. והגעגוע רק מתעצם לחיבוק האוהב שלך, לחספוס והסדקים בידיים ולזיפי הזקן, לריח המדהים, לדרך שבה שפטפת בסבון את כתמי השמן מהנשק. אני מתגעגע לטיולים ולשיחות המשותפות שלנו, לנשיקות, לצ'פחות, לאמירה, אמא, אבא, אני כבר ילד גדול. לדאגה ולאהבה הגדולה שלך לאמא שולה, לאחותך תליה ולאחיך איתמר, שהיו פעם האחים הקטנים שלך, אבל לא עוד. לישיבה איתך בכניסה למתקן אדם עם השוארמה והבירה שהבאתי לך מסעיד באור יהודה, לארוחות השחיתות ולטיולים בחול שעשינו כמשפחה שלמה. לקשר המדהים ולאהבה הרבה שלך לסבא יוסף ובמיוחד לסבתא אלה, שעזרה לנו כה רבות בגידולך כנכד ראשון, ולאחר האסון לא הייתה מסוגלת להשלים עם אותך. אני מתגעגע לאותה חבורת חברים נהדרת שהצלחת לרכז סביבך בחדרך שהפך לחמל, או בחצר ביתנו למשחק כדורסל. לשכן ולחבר הילדות שלך, איתי שחל, שלא היה מסוגל להשלים עם אותך, עליכם נאמר, בחייהם ובמותם לא נפרדו. הם קבורים היום אחד על יד השני.
אני מתגעגע לניסיונות שלך להרגיע אותנו, יהיה בסדר, יהיה בסדר. תמיד הוספת לו צ'יפ, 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 ולחייך הסמוקות, ששאלנו אותך על אהבתך הראשונה לנטלי. פגשתי אותה היום על יד הקבר, אמא לשלושה ילדים, יפהפייה. גם השנה, כמו בכל סוג שנה בסוכות, נפגשתי בפיקניק ביער נחל אלכסנדר עם חבריך מצוות קרמי, ככה הם היו נקראים בגולני. חלקם כבר גידלו קרס קטנה, לרובה משפחות עם ילדים חמודים ששמעו מאבים על יותם הגיבור. כולם היו מרותקים לאלבומים שהוכנו עליך. שחזרנו ביחד את האירוע המיותר והבלתי נסלח ב-15.10.95. בו אתה, יחד עם עוד שישה חיילי גולני, נהרגתם בלבנון בפעילות מבצעית. ערב שמחת תורה, שבעקבותיה בוטלו כל ריקודי ההקפות במדינת ישראל. לצערי הרב, גם במלחמה האחרונה, בצוק איתן, שוב, באותה חטיבה, היה אירוע דומה, מיותר, ושוב בלתי נסלח. בו נהרגו, לצערי הרב, שבעה לוחמים שהיו ברכב לא מתאים, במקום הלא מתאים, ובזמן הלא מתאים. ואני שואל את עצמי, עד מתי יימשך וילדיהם ששני הצדדים יהרגו באין שלום? את הריח, התנועה, צליל הקול, לא שוכחים. הם תמצית הגעגועים, תמצית הכאב. אכן, אינך איתנו היום בגופך, בחיבוקך, בקולך, אבל הנצח תישאר בליבנו ואהבתנו. וכאן בנימה אישית, כאן מסתיים מכתבי ליותם, בנימה אישית שקצת קשורה אולי לזמננו. חבל לי שקדושת האבנים והאדמה שלא שייכים לנו גוברת על קדושת החיים. זה בלתי נסלח. אני אישית, כמו הרוב בשני העמים, מעדיף את דרך השלום על דרך המלחמה. אני מלא תקווה ועשייה, ובזה אני מתרכז, לא במעגלי דיבורים, בעשייה, למען קידום השלום, הפיוס, מניעת שכול נוסף באזורנו וסיום הכיבוש. ואני בדרכי תמיד אמשיך. אני דוגל במשפט, ממשלות חותמות הסכמים, בסוגריים לו יהי, אינשאללה, מי שמאמין, אנשים עושים שלום, וזה רק אנחנו יכולים לעשות. עשייה, עשייה משותפת. ונמצאים כאן כמה נציגי ארגונים שלא במיינסטרים, קוטעי איוש וזה, עשייה, עשייה, עשייה משותפת, ואני מברך אותם על כך. אני מתכבד להדליק משואה לזכרו של בני יותם ענבר ולזכר חללי שני העמים שנהרגו באין שלום באזורנו, ומתוך רצון לחזק את כל המתנדבים פעילי השלום, ובמיוחד את המתנדבות היקרות מחסום רוץ' ומתנדבי תאיוש וכל שאר ארגוני השלום. תודה, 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 תודה.